הלב שלי נובח, אבל שום דבר לא יוצא. הלב שלי נובח, אבל שום דבר לא יוצא. הלב שלי נובח, אבל שום דבר לא יוצא. נובח, אבל שום דבר לא יוצא. הלב שלי נובח, אבל שום דבר לא יוצא. קשה ככה, עם החוטים האלה שסביב הפה. מי קשר אותי ככה? מי רצה לרסן אותי? מה כבר יש לרסן? מה יש בפנים? אני רוצה להשתחרר, אני רוצה לדבר חופשי. שהמילים יזרמו מתוכי. א', ב', ג', ד', יתחברו למילה ועוד מילה, למשפט, לפסקה, לשיר. אבל הרסן הזה גומר אותי. הוא דוחף את הקול שלי לתוך הבטן, עמוק עמוק. לפעמים אני שוכחת שהוא נמצא. חושבת שכואב לי כי אולי אכלתי משהו לא טוב. אני רוצה להקיא. אני רוצה להוציא החוצה. אני רוצה לצאת החוצה. רוצה להוציא את עצמי החוצה. אני רוצה לדבר, אני רוצה לצעוק, אני רוצה לדבר בקול, אני רוצה להשמיע את הקול שלי, לשמוע את הקול שלי. אני רוצה לזרום בשקט. כמה רעש יש בבטן. קרקורים של רעבה. רעבה להקיא את זה החוצה.